התקווה העולמית בכל העולם, וגם בהרצליה, ויהיה חלק מרגע היסטורי יהודי ומיוחד. פעם ראשונה שבה אומה אחת, לאום אחד, שרים ביחד את ההמנון הלאומי. אנחנו רוצים לשמוע גם אתכם שרים בכל הקולות, עם המון תקווה בלב. מוכנים? אני לא שומע אתכם, הרצליה, מוכנים לשיר עם כל העולם את התקווה? אני בטוח שזה הביא הרבה תקווה. קדימה עם להקת על הבמה, התקווה, בבקשה.